בוקר טוב לך, גדי טאוב. בוקר טוב, אבי. עם מה לך, עם איזה תובנה שאנחנו לא יכולים לשער, הגיע בנט, כאילו מה יש לו לתרום, מה שלא, איפה שלא תרמה מרקל, איפה שלא תרם מקרון, איפה שביידן לא יכול, איפה שהחוץ שלו לא יכול, איפה שברית נאטו ולא יודע מי, לא יכולים. בבקשה. אני לא חושב שיש לו מה לתרום. אני מאוד מקווה שמשהו ניסה לעשות שם קשור לא לאוקראינה אלא להסכם הגרעין, כי אם לא, אז הוא עושה מעצמו צחוק בניסיון דיווח שהוא פשוט מגוחך בשביל מדינה כל כך קטנה שלא קשורה לסכסוך, בזמן שהדבר החמור שעומד לפתחנו לא באוקראינה כרגע אלא בווינה, והבעיה הגדולה ביותר עם הממשלה הזאת, שכמעט כל דבר שהיא עושה הוא נוראי, אבל הבעיה הכי גדולה זה שהיא הכפיפה את עצמה לגמרי לממשל האמריקאי, שישראל לא קולטת שהוא ממשל עוין. תשמע, הייתי בשיחה עם יועץ של בכיר במפלגה הרפובליקנית, פוליטיקאי מרכזי באמריקה, והיועץ אמר לנו שאנחנו לא מבינים איפה אנחנו חיים, מפני שהמפלגה הדמוקרטית פשוט מנהלת את יאיר לפיד ואת נפתלי בנט, פשוט מנהלת אותם. אז זו המדיניות ששמענו, שיאיר לפיד הכריז על זה שיש שיתוף אינטרסים, והממשלה הזאת לא תעשה הפתעות לארצות הברית, כך אומרים לנו. זה פשוט אסון, מפני שלא מבינים מה ארצות הברית מתכננת, וזה לא רק הסכם הגרעין. ג'ו ביידן ב-2014 אמר, הבעיה הגדולה שארצות הברית במזרח התיכון היא בנות בריתה. זה משפט שראוי לנו לזכור אותו. המדיניות של ארצות הברית במזרח התיכון היא המדיניות של ממשל אובמה, שטראמפ שיבש אותה לזמן מה וביידן חוזר אליה. היא מדיניות שרוצה לבנות את הסדר במזרח התיכון על איראן, להפוך את איראן לגורם, זה פשוט מטורף להגיד את המילים האלה ממש, לגורם המייצב במזרח התיכון. ועדיין הכותרות הראשיות בעולם הבוקר, באמת, לפני שאני מגיע לפה, אני מזבזה פוקס ניוז, CNN, הערוצים האיטלקיים שאני כל כך אוהב, כדי לראות, תדע, זווית נוספת, ואף אחד לא יודע. אני רוצה לחזור לעניין הזה של הפגישה של בנט, ואני לא נכנס עכשיו מי הזמין את מי, והאם בנט קפה את עצמו, שפוטין, אבל עם מי, איזושהי, יש לו איזושהי תובנה, אולי שאנחנו, עזוב רגע את עניין האיראני, שכולם חושבים בדיוק, כולם, אתה יודע, אנשים הגיוניים. חושבים שעיניו בראשו. בדיוק, כל מיני. כן, אבל עכשיו השאלה היא, מה, יש איזושהי תובנה שבנט יכול לבוא ולהציע לו משהו כדי להביא לאותה טרגואה, לאותה הפסקת אש, לאותה רגיעה, לאותו מסלול שיוביל לשקט בין שתי המדינות? על מה המלחמה הזאת מתנהלת? המלחמה הזאת מתנהלת על זה שפוטין לא מוכן שאוקראינה תהפוך לחלק מברית נאטו, מפני שהוא תוקעת לו אצבע לתוך הצלעות. אז לזה הוא לא מוכן. את האגרסיה הרוסית צריך לעצור בסנקציות עכשיו. זאת אומרת, זה לא, זה שיש לפוטין קייס למלחמה שלו, לא אומר שזה מוצדק לבלוע מדינה, שכנה או חלק גדול ממנה. אז עכשיו יש מערב שגם עשה, התיימר לצרף את אוקראינה לברית נאטו, וגם עכשיו כשפוטין נוהג בתוקפנות לא הולך לעצור אותו. עכשיו הדבר הכי טוב לישראל לעשות במקרה כזה זה לא להתערב, נכון? מפני שלישראל הבעיות שמעסיקות את ישראל הם למשל התבססות איראן בסוריה, שזה דבר שהממשל האמריקאי הנוכחי לא רק לא בולם אותו, אלא ממש מעודד אותו, מפני שהוא דוחף את רוסיה ואיראן זו לזרועות זו, ובעצם מברך על הברית הזאת. הרי הוא מנהל מסע ומתן עם האיראנים שלא מוכנים לדבר איתו. Okay. בחסות פוטין הוא מנהל עכשיו מסע ומתן עם האיראנים. אז הממשל האמריקאי לא עושה שום דבר רציני, כי אם הוא יעשה סנקציות, יעלו מחירי הנפט, וביידן לא יכול להרשות את זה לעצמו בשנת בחירות.
אז הוא גם מדבר דיבורים מוסריים מופשטים וגם לא עושה שום דבר. אנחנו, האינטרס שלנו זה לא עכשיו המערב, מה שהוא צריך לעשות זה לרסן את פוטין. אבל למה אנחנו צריכים לקפוץ בראש פה, ולמה אנחנו צריכים להתערב בזה, אם פוטין עכשיו נהיה שכן שלנו בסוריה? אנחנו, היכולת שלנו לפעול בסוריה כנראה תלויה ברצונו הטוב של פוטין. אז עכשיו נפתלי בנט מכניס את עצמו בין המערב לבין רוסיה. תגיד לי, מה יצא מזה? לא, ברור, גדי, אגב, זה אחת שאלה שגם שאלתי כאן בפתיח הבוקר לתוכניתי, תוך זה שאני מבטיח למאזינים את העובדה שיכול להיות שנתליתי באילן גבוה כמו גדי טוב. אבל רק רגע, תדע, בדרך לכאן גם שמעתי בהקראת קטעי עיתונים מהבוקר באחד הערוצים, שכבר אני לא זוכר איזה, שמדברים על כך, בסדר, אנשים אומרים בנט, אבל גם מקרון ומרקל ניסו לתווך, אז למה לא בנט? אבל מקרון ומרקל מעורבים בסכסוך שם עד מעבר לצווארם. מרקל הייתה עד לפני חצי שעה הקנצלרית של גרמניה, מקרון הוא נשיא צרפת, הדבר קשור בנאטו, הדבר קשור באיחוד האירופי, הדבר קשור בביטחון הפיזי המיידי שלהם, בדיוק כפי שאתה אומר, מה לבנט, כאילו, ולהשוות אותו עם מקרון ועם מרקל? אלא אם כן יש לו משהו להשיג שם בנושא הסכם הגרעין, מה שלא הצטייר מדיבורה, ואז זה לא קשור בכלל לתיווך הזה. אז אין לו מה לחפש שם, זה עשוי לפגוע באינטרסים של ישראל. הוא נדמה לו באיזה תפיסה יחצנית שיש לו של מה זה להיות ראש ממשלה, שככה צוברים נקודות והופכים לשחקן בינלאומי. אתה לא הופך לשחקן בינלאומי על ידי זה שאתה עושה מעצמך בדיחה, ואתה פוגע באינטרסים של המדינה שלך בשביל להצטלם עם פוטין. הרי אם התוצאה של הדבר הזה תהיה באיזשהו אופן שבעיני פוטין יצטייר שבנט עזר לצד השני, או שבנט קשור ברצון לפגוע בו, לא חשוב, נניח שפוטין מדמיין נניח שפוטין חושב שבנט באמת מתווך, למתווך כל צד אמור לוותר על משהו, אז אנחנו צריכים להיות אלה שנעשה את עצמנו גובים איזה שטר מהרוסים. איזה דבר מגוחך זה, איזה דבר מזיק זה לאינטרסים של ישראל, מפני שאחר כך אם פוטין יראה בנו מי שהצטרפו למערב, או מי שבמסע ומתן הזה העדיפו את המערב כאילו שהיה מסע ומתן, אז התוצאה הישירה של זה תהיה הגבלת היכולת שלנו לפעול בסוריה. ואתה יודע, אני צפיתי באתמול, כמובן בצאת השבת ובהקלטות של מה שהיה בערב שבת, ואתה יודע, אתה שומע בתקשורת הישראלית, אתה שומע דעה אחת שזורמת עם בנט, שמבינה את בנט, שהולכת עם בנט, וכמעט ולא מוזכרים הסיכונים, שזה יכול להסתיים כהרפתקה שמי יודע איך היא תסתיים. ואת אומר, בוינה, יש מצב אפילו שפוטין יגיד לבנט, בוינה, תרגיע את החבר'ה שלך, שיתנו גם צד אחר. אני לא יודע אם אתה מכיר את האשטג שלי הקבוע בטוויטר בישראל. אל תיפגע, אבל אני לא יודע מה זה האשטג. תגיד לי מה זה האשטג, ואז אני לא מחובר, גדי, אני... זה מילת מפתח שאתה שם אותה עם סולמית, ואז אפשר ללחוץ עליה ולראות את כל מה ש... את כל הציוצים שקשורים אליה. אז אני מציין באופן קבוע, אני מסמן את הציוצים על הדברים האלה בהשטג, בישראל אין עיתונות. זה לא מליצה. בישראל אין עיתונות, יש אקטיביזם פוליטי של מקהלת הצבא האדום, של השמאל הישראלי, שהעיתונות, כפי שאני טוען כבר בכמה מאמרים שכתבתי לאחרונה, הטרנספורמציה הגדולה של העיתונות הייתה בתקופת אוסלו, כשהיה צריך להסתיר את האמת על הרפת. העיתונאים אז הפכו במקום מדווחים לפעילים פוליטיים שמנעו מהציבור לדעת את האמת כדי לקדם את האג'נדה שלהם. Okay. ומאז זאת המנטליות שלהם, ואין לצפות לשום דבר, גדי, מאולפני ההבל ועיתוני התעמולה. גדי, אני מבקש לך להישאר על הקו, כי נמצא איתנו העיתונאי, אושיית העיתונות, יעקב אחי מאיר. בוקר טוב, יעקב. בוקר טוב, בוקר טוב, אבי. גם גדי טאוב איתנו על הקו. בוקר טוב, יעקב. בוקר טוב. יעקב, אומר גדי טאוב, אין עיתונות בישראל.
אז למה אתה פונה אליי? אני שואל אותך אם אתה מסכים לה... היה לי קשה לראות אתמול את השידורים, יעקב. באמת. אני חושב שלא רק לי. אתה יודע, כן, אתה... אבל אבי, למה אתה פונה אליי? אתה פונה אליי משום שאני עיתונאי, נכון? כן. לא משום שאני... כן, אבל אתה יודע... כלכלן או... לא, ברור, לא. בעל מקצוע. אבל אתה יודע שכשאומרים... משום שאני עיתונאי. אומרים אמירה כללית, אבל אתה יודע שבכל כלל יש יוצאים... יש יוצאים מן הכלל. אבל אני חושב שגם אתה התבטאת פה בתוכניתי, אבל אני חושב שגם במקומות אחרונה, בציוצים שלך, ודי לאגת, בוא נאמר, לעיתונות הישראלית של ימינו... אנו. אני לא להקתי במקום שאני חושב שיש מה לבקר את העיתונות, כמו שיש לבקר כל מגזר אחר בחברה, במדינה. אז אני מביע את דעתי, ואני מבקר את העיתונות לפי דעתי, לפי טעמי. יש כאלה שיסכימו, יש כאלה לא יסכימו, אבל אני לא מסכים עם דבריו של גדי טאוב שמדבר על כך שאין עיתונות בישראל. אז לשמה מתקיימת התוכנית שלך, אבי רצון? כדי להשמיע, כדי להשמיע דעות אחרות. היא להגיע לומר יומם וליל, אין עיתונות. כן, אפשר גם. אפשר לבקר את העיתונות, אני מותח ביקורת על העיתונות, ואני מסכים עם קצת דבריו של גלי טאוב. אבל להגיד אין עיתונות, רבותיי. טוב, אנחנו מדברים על האווירה הכללית, יעקב, שהאווירה היא שזה סוג של דעה אחת שמובעת בחדשות 12 ובחדשות 13. כולם הולכים עם בנט וכולם מסכימים עם בנט, ואתה בא ואומר שזה מישהו יקבל 10 דקות של אמירה אחרת, שלא יהיו על כל פרשן אחד ארבעה מאגף מסוים, יהיו ארבעה שיתנפלו עליו וישתיקו אותו. זה למה ש... התכוון לדעתי גדי טאו, כך אנחנו... עם הדבר הזה אני מסכים, ועם הדבר הזה ועם התופעה הזאת אני חושב שיש להילחם, ויש למתוח ביקורת, ויש לומר על העיתונות... כי 90% ממדינת ישראל מאזינה לאותם אנשים כל הזמן, והם חוזרים כל הזמן והם עוסקים בשטיפת מוח. אני כאן לתיקון, אני לא כאן, אני כאן כדי להביע בקטנה את הדעה האחרת, יעקב, ועובדה שאתה עולה כאן לשידור גם כדי להביע את הדעות האחרות. אז אם יורשה לי מילה אחת, יעקב, אם יורשה לי מילה אחת להסביר, אני חושב שמה שקרה בישראל הוא שחלק הארי של העיתונות החליף את האתוס שלו ועבר מאתוס שבמרכזו הרעיון שצריך לעדכן את הציבור בדיווח מהימן, לאתוס שהכשיר את האקטיביזם הפוליטי בתור תחליף לדיווח מהימן. זה, אז נכון שהאמירה היא מפליגה, אין עיתונות, יש כמובן עיתונאים שנאמנים לאתוס הישן ועדיין עובדים ככה, אבל החלק הארי של העיתונות הפך לתעמולה, והתעמולה הבולטת היא לא השקר עכשיו על בנט, אלא האופן הבלתי נתפס שבו מסקרים את משפט הראווה של בנימין נתניהו. ולא, את אנשים, תרשה לי הרע, בבקשה גדי, וגם ברשותך יעקב, גדי דיבר על תקופת אוסלו, והגיע גם לשיא שמישהו הציע לנחום ברנע הקלטות של ערפאת, והוא אמר, אני לא הכתובת, לא משנה. אבל לאחר מכן יעקב, זה הגיע לשיא, אם אתה לוקח את חוט השני שמקשר, הגיע לשיא כאשר עיתונאי בכיר מציע לצרכים פוליטיים, של אג'נדה פוליטית שלו ושל סביבתו, לאתרג ראש ממשלה ולא לחשוף פרטים שקשורים בעבירות הפליל. אני מסכים איתך לגמרי, למה לא להזכיר את שמו של העיתונאי? שמו אמנון אברמוביץ', והוא עובד בערוץ 12, ובוודאי זה פסול, בוודאי המעשה הזה היה פסול. אני אמרתי את זה הרבה פעמים, אמרתי את זה כעיתונאי, אפילו כתבתי על זה, אני מניח, אבל אני אומר את זה בראש גלי, בריש גלי, כמו שאומרים. אני בוודאי שזה פסול. בוודאי שזה פסול להציע לעיתונאי איזושהי עסקה כזאת מכוערת, מנוגדת לכל עניין אתי וכולי, בוודאי שזה פסול. אבל לא צריך להרוס את כל הבניין עם אחד מיסודותיו, קצת ראו. לא, אבל רוב, לא אחד, זה רוב. יעקב, תראה, אם אתה לוקח את שלושת הפרשנים המובילים בחדשות 12 ובחדשות 13, ואתה אומר אנשים נשטפים, ואז מגיעים, אתה יודע, וגם אנשים שבעבר חשבת שאתה יכול לסמוך על דעותיהם ועל פרשנותיהם ועל מה הם מפרסמים ומה הם לא מפרסמים,
היום גם זה, ואני לא רוצה לחשוב, לחזור שוב לשמות ולנקוב בשמות של, של עיתון. כן. אבל אבי, אני רוצה לשאול את יעקב, איזה כלי תקשורת עכשיו הוא לא משתתף בתעמולה הזאת? איזה כלי תקשורת מרכזי אפשר להגיד שהוא מימן? אני חושב שערוץ 14 גלי ישראל הם כמעט לבדם בעניין הזה. לא שהם לא בעלי עמדה, הם בעלי עמדה ימנית, אבל הם נאבקים על האמת. בזמן שבכלי תקשורת אחרים ממש עברו להיאבק okay. מאבק פוליטי במקום לסקר אותו. אז כשאני אומר בישראל אין עיתונות זה כמובן הפלגה, אבל איזה כלי תקשורת מרכזי לא מתנהג בצורה פרועה ותעמולתית שהשמאל הנהיג פה? איזה? תגיד לי איזה. אני מתרשם שאבי ובמידה רבה גם אתה גדי, ואני יכול גם לומר על עצמי, שאנחנו שלושתנו מתנגדים נניח לממשלה הנוכחית, לערכים של הממשלה הנוכחית, למדיניות של הממשלה הנוכחית, להתנהלות לדרך שבה נפתלי בנט נהיה ראש ממשלה, לעובדה שיש לו 6 מנדטים מקרב 120 נבחרים. בוודאי אנחנו מתנגדים לזה, אבל אנחנו צריכים גם לכבד שיש גם דעה אחרת, יש גם דעה אחרת. ואם העיתונות לא עושה את זה במידה נאותה, והיא לא עושה את זה במידה נאותה, אני מסתכל מדי פעם בתוכנית אולפן שישי של ערוץ 12, הופיע שם בועז ביסמוט, שבזמנו היה עורך ישראל היום, אגב זה עיתון שאני מדי פעם כותב בו, וראית איך 4 או 5 משתתפים מלבדו, כאילו מנסים, סליחה על הביטוי, לטרוף אותו. זאת אומרת, אם הוא אומר משהו, אם הוא אמר משהו... יעקב, 5 על 1, מנחה ועוד 4 פנליסטים. אז אני מותח על זה ביקורת, אז על כך אתה מותח עליי ביקורת. לא, מה פתאום, להפך. לא להפך, יעקב, אני רק אומר, ועל כן... אנחנו מדברים פה בצורה גלויה. לא, בדיוק, ולכן הזעקה שלנו. לכן האמירה שלנו, זה הכל. להפך, הרי אני ראיינתי אותך ככה בפעמים ואני יודע מה אתה חושב. אני רק אומר לך שזה ממשיך ביתר סט, כפי שאתה בעצמך מצטט. אבל לא מדובר פה רק על שתי דעות, זה מה שאני אומר. מדובר פה על שני אתוסים. כאשר רביב דרוקר כותב בריש גלי ואומר, רוב התקשורת עובדת בזה בהדחת נתניהו. זאת אומרת שהיא נתנה לעצמה היתר לא רק לקדם דעה, אלא לעשות מניפולציה בדיווח כדי לקדם אג'נדה פוליטית. עכשיו זה לא אותו דבר. זה לא שיש רק בעיה של רוב שמאלי ומיעוט ימני. יש פה רוב שנתן לעצמו את החירות להפוך את המקצוע שלו לתחום פעילות פוליטית, לאקטיביזם פוליטי במקום לדיווח. והדבר הזה הוא לא בדיוק עיתונות. החוקר העיתונות אנדרי מיר קורא לדבר הזה פוסט-ג'ורנליזם. זה פעילות פוליטית שהחדשות הם החומר הגלם שמהם היא יוצרת את התעמולה שלה. זה לא אותו דבר, זה דומה לעיתונות סובייטית. הבעיה היא לא העמדה של העיתונאים. לכל העיתונאים יש עמדה, ואני מכבד עיתונאים בעלי עמדה שמאלית. הבעיה היא כשעיתונאי לא עוצר לחשוב מה הוא עושה, כשהוא אומר, אנחנו עובדים בלהדיח את ראש הממשלה. אם אתה עובד בזה, אז אתה לא עובד בעיתונות, אתה עובד בפוליטיקה. נכון, אני מסכים עם הדברים האלה. כן. הדוגמה, כפי שהזכרנו אותה קודם לכן, לפני שניות אחדות, הדוגמה של היתרוג שפועל בעברית שהמציא כן. אמנון אברמוביץ', בוודאי, בוודאי שאני מסכים לזה. כן. אבל מה שאני אומר זה, נדמה לי ששניכם, ואני מכבד אתכם, מדברים בצורה מאוד טוטלית, בצורה מאוד מקיפה, ואנחנו נמצאים במדינה חופשית, עדיין מדינה חופשית, שעיתונים יכולים לפרסם את דעתם, עיתונים מימין, עיתונים משמאל וכו'. ואנחנו מבקרים את האגף האחר שאנחנו לא מסכימים איתו, ומכילים את הביקורת הזאת על כלל העיתונות. מכילים את הביקורת הזאת על כלל העיתונות. ולדעתי זה לא נכון. זה לא נכון. שצריך לעודד, למשל, תוכנית כמו גלי ישראל, שהיא תוכנית ימנית במובהק, או לומר, טוב שיש ערוץ 14, בהחלט טוב שיש ערוץ 14, בכדי לתקן באופן מילימטרי את חוסר האיזון שקיים בעיתונות. אבל לא צריך לדבר בצורה טוטלית, בצורה מקפת כל כך.
יעקב, אם חמישה מתנפלים על אחד, זה סוג של טוטליטריזם. ככה לפחות אני רואה את, את הדברים. ככה, תשמע, אם מביאים אחד כדי שיומר את דברו, ולא רק שהוא לא מקבל את אותו זמן, אלא אותם חמישה גם מעליבים אותו, משפילים אותו, לא אגים לו. יעקב, אז אנחנו כאן כדי להעלות את הנושא הזה. אין לך ויכוח איתי, יש לך ויכוח איתי על צורת ההתבטאות וצורת הסגנון וכולי. אני פעם אחת אמרתי, סליחה, אני פעם אחת אמרתי או כתבתי, אני לא זוכר, אבל כל פנים אני חושב כך, שאם יבוא ממשל במדינת ישראל ויחליט לסגור את עיתון הארץ, או יחליט לפגוע בעיתון הארץ, שאני מתנגד לדעה הכללית הרווחת בעיתון הארץ, אם יבוא ממשל כזה, אני אתייצב בראש המפגינים נגד הצעד הזה, למרות שאני לא מסכים איתו. אוקיי. שמחתי, והיה לי לעונג. יעקב, תודה רבה. לא צריך להגזים, תודה רבה. גדי.